כן, ערב טוב לכולכם. החלק הראשון של הרצאתי עסוק ביהודים דוברי הארמית וקצת בתולדותיהם. היהודים הדוברים ארמית הם בני קהילות עתיקות שהיוו חלק מהנוף האתני הדתי והלשוני של צפון מסופוטמיה והאזורים הסמוכים לה מקדמת דנא. כלומר, אלה קהילות שממוקמות באזורים שבימי קדם היו כלולים בממלכת אשור. לפי דעתם של חלק מהמשכילים והרבנים בני העדה, מקורן של קהילות אלה בגולים מממלכת ישראל שהוגלו למחוזות אשור במאה השמינית לפני הספירה, כנאמר בספר מלכים ב' על מלך אשור, שלמן 10 החמישי, בשנת התשיעית להושע לחד מלך אשור את שומרון, ויגל את ישראל אשורה, ויושב אותם בחלך ובחבור נהר גוזן וערי מדי. מעניין שנזכר שם המקום חבור, שכן ליד נהר בשם חבור או חוורה בארמית מודרנית, שגשגה עד לעלייה המונית ארצה בשנות ה-50, אחת הקהילות הגדולות ביותר של יהודים דוברי ארמית, שנזכרה והזכרתי אותה גם, קהילת העיר זכו. גם ערי מדי, כן, נזכרו כאן ערי מדי, למעשה מדי, כן, צפון מערב איראן, ערים שעד היום או עד לאחרונה היו בהם דוברי ארמית. עדויות היסטוריות על קיום יהודים דוברי ארמית באזורים שנמצאים כיום בצפון עיראק מופיעות לראשונה בכתביו של הנוסע בנימין בן יונה מהעיר טודלה שבספרד, שבמאה ה-12 העיד כי יהודים אלה מדברים לשון תרגום, כלומר ארמית. החל מהמאה ה-16 הולכות ומתרבות עדויות על יהודים דוברי ארמית באזורים הללו. רובם חיו באזורים הרריים, קשים לגישה, מנותקים חלק ניכר מהשנה, והתפרנסו ממסחר, אוכלות, הריגה, מלאכות כפיים. בכפרים לא מעטים היו גם יהודים שעסקו בחקלאות. כן, זה היה אחד האזורים היחידים בעולם שהיו בו יהודים עיקרים, כן, יהודים חקלאים. כל הקהילות הללו חיו בחסדיהם ולפי גחמותיהם של שליטים קורדים ומושלים אוטומנים או פרסיים, ותחת דיכוי ושעבוד מתמיד. למשל, במחוז מוסול בתקופה האוטומנית, מחוז מוסול האוטומני, יהודים חיו כצמיתים וכרכושם הפרטי של אדונים פאודלים קורדים מקומיים. מר מרדכי יונה, יליד העיר זכו שבעיראק, הגדיר באחד מספריו בצדק את מעמדם של היהודים באזורים האלה כחיים בתנאים של עבדות. הוא גם תיעד את רדיפות יהודי זכו בשלהי המאה ה-19 שהתבטאו בשוד, גזל, שריפת בתי כנסת, רצח, מאסר ועינויים. הנוסע ישראל בן יוסף בנימין, שהגיע ממולדובה לאזור מוסול, למחוז מוסול, לעותמני ב-1845, כתב על סבלות היהודים, בין השאר, ואני מצטט, לעתים מוכרחים המה לעבוד עבודת עבד במלאכות אדוניהם, לחרוש ולזרוע ולאסוף תבואת אדמתו חינם אין כסף, והאדון יוכל למוכרם לעבדים ולשפחות. בדומה לכך, בשנת 1879 כתב הרב שלמה חוצין מבגדד כי היהודים שחיו במה שהיום צפון עיראק, ואני מצטט, סובלים צרות רבות ורעות מעט גויי הארץ, וכל אחד מבני עמנו יש עליו אדון נוכרי, וכשאין כסף לאדון זה, הוא מוכרו, כלומר מוכר את היהודי, לאדון אחר בשוק, לעיני הכל, כאדם המוכר שורו וחמורו באין מחלים, ללא בושה. ואכן ידוע ששליטים קורדים מכרו יהודים בעלי מלאכה לשליטים אחרים, שנזדקו להם כבעלי מקצוע, כפי שמכרו להם מקנה או סוסים, ולפי תעריף קבוע לכל יהודי, וגם לפי המצב הבריאותי, לפי הגיל, היו תעריפים קבועים למכירת יהודים. וכן למשל המיסיונר הבריטי ויגרם, שביקר באזור בתחילת המאה ה-20, מספר על אחד השליטים הקורדים שהיה לו לדבריו
עדר פרטי של יהודים מבויתים, כמו פרות, כן? מקנה, שבהם הוא התאמר ככל שחפץ ליבו. ידועים גם מקרים חמורים יותר שבהם שליטים מקומיים רצחו יהודים למען יראו ויראו, וכך למשל בשנת 1896, כאשר לא שילמו, כאשר יהודי העיירה קויסנג'אק לא עמדו במס בסכום עצום ובלתי אפשרי שהיו צריכים לשלם אותו לשליט המקומי, השליט הורה לרצוח את רב הקהילה כדי ללמד אותם לקח. גם הקהילות דוברות הארמית באיראן סבלו לעתים או לשליטים המקומיים או מהאוכלוסייה המקומית. אין ספק שהיו מקומות רבים שבהם התפתחה ידידות בין יהודים דוברי ארמית לשכניהם הקורדים או המוסלמים, היו גם ולא במקומות מסוימים שליטים המושלים נוחים ליהודים ואפילו רחומים, אבל במקומות רבים היהודים דוברי ארמית סבלו מדיכוי, עושק והתעמרות מצד השלטונות, ולעיתים אפילו היו נתונים בסכנה קיומית. לכן לא מפתיע שיהודים דוברי ארמית רבים קצו בחיי השפלה אלה ושאפו לעלות ארצה. כבר בשלהי המאה ה-19 עלו ארצה לראשונה מאות יהודים דוברי ארמית והשתקעו ברוב היהודי בירושלים, אבל כידוע עלייתם ההמונית החלה לאחר קום המדינה, בעיקר בשנות ה-50. לפני עלייה ארצה, התודעה האתנית היחידה של דוברי הארמית היהודית, היהודים, הייתה שהם יהודים, פשוט יהודים, ותו לא. וזאת בניגוד לשכניהם המוסלמים, הנוצרים, היזידים, כך הם הגדירו את עצמם, שהם יהודים, וכך הם כינו את עצמם בארמית, הולאי וכו'. רק לאחר שהם עלו ארצה, הודבק להם הכינוי קורדים על ידי היהודים המקומיים, היהודים בארץ וגם הערבים המקומיים, ועד מהרה גם רוב היהודים דוברי ארמית אימצו הגדרה זו לעצמם. עם זאת יש זהויות עדתיות אחרות בקרבם, אולי שמעתם על העדה נשדידן, העדה נשדידן שמקורה באזור אורמי, אזור שלא היה, לא הייתה בו אוכלוסייה קורדית כמעט, והשפה המקומית בו הייתה אזרית, עד היום, כן, השפה האזרבייג'נית, השפה שקורה לטורקית, והם אינם מכנים בזמן קורדים, ובפרט בשנים האחרונות יותר ויותר מהיהודים המכונים קורדים מגדירים עצמם יהודים אשורים, ומצביעים על קרבה מיוחדת בינם לבין הנוצרים האשורים, והם ודאי צודקים בעניין הקרבה הזאת, לכל הפחות מן ההיבט הלשוני והתרבותי.